שלום לכולם, שמי שי זריבץ', אני הנספח הכלכלי בשגרירות ישראל באוסטרליה. אני שליח משרד הכלכלה והתעשייה ונמצא בה מזה כ3 שנים. בדקות הקרובות, באמצעות הקליפ הקצר הזה, אני מבקש לשקף ולשתף אתכם במציאות הנוכחית בעקבות משבר הקורונה שפוקד גם את אוסטרליה, ויש לו לחלוטין השפעה והוא משבש בצורה די ניכרת ומשמעותית את מהלך החיים, את אורח החיים הרגיל והתקין בה. יש לו השפעה ניכרת על קבלת החלטות של הממשלה, על החברה, כמובן שעל הכלכלה המקומית, על התעשייה שלה, מקומות העבודה שעד כה נסגרו עשרות ומאות אלפים מהם, דבר שיצר עשרות ואלפי מובטלים חדשים. אוסטרליה מתמודדת עם סגירה כמעט מוחלטת של הגבולות שלה, ישנן הגבלות קשות וחריגות על התנועה הבינלאומית אליה וממנה, וגם בתוכה, בתוך הערים, עצירה של התנועה בין 8 המדינות שמרכיבות את הפדרציה. אני אתייחס בקליפ הקצר גם למאמצים האדירים שעושה המדינה במתן סיוע ועזרה כלכלית, עד כה באמצעות 2 חבילות תמריצים, שהאחרונה שבהם הושקה רק בתחילת השבוע האחרון. והמטרה שלנו נועדה לסייע לכלכלה, אבל באופן ספציפי לחברות ועסקים קטנים בינוניים, למרבית או כל אלה שאיבדו את מקום העבודה שלהם, לסייע לחברות, חברות תעופה והענפים המרכזיים שספגו את המכה הקשה ביותר, לפחות אלה שמתמודדים איתה באופן מיידי, בענפי התיירות, הקמעונאות וענפים אחרים. צריך לציין שביום שלישי הקרוב בבוקר אני אקיים מפגש אונליין עם יצואנים, מעין וובינר בן שעה, שבו אני אסביר באופן מפורט יותר את ההחלטות ואת ההשפעות הדרמטיות על הכלכלה והחברה האוסטרלית. אני מזמין חברות, עסקים, יצואנים שיש להם עניין ופעילות בשוק האוסטרלי להצטרף ולצפות בהרצאה. אשמח לשמוע ולפגוש את כולכם. צריך להבין שבאופן כללי אוסטרליה נכנסת למשבר כשהיא במצב הכלכלי הטוב ביותר שהייתה בו במשך שנים רבות. הכלכלה שלה יציבה וחזקה, התוצר לנפש גבוה, אחוז האבטלה בה נמוך מאוד, לפחות היה כזה. זו מדינה שקולטת עשרות ומאות אלפים בכל שנה, של מהגרים, סליחה. הייצור הוא אלמנט דומיננטי, סחר חוץ הוא אלמנט דומיננטי מאוד בכלכלה שלה ותומך מאוד בצמיחה. ובעיקר הייתה תחושה לפני כמה חודשים של תחושה חיובית שהם הצליחו להתגבר על משבר אחר קשה מאוד שכולכם שמעתם עליו, והיה לו פרסום מאוד רחב בערוצי תקשורת ומדיה, שריפות היער, בושפיירס בהגדה המקומית, שגם להם הייתה השפעה די ניכרת על החברה, מהלך החיים, על הכלכלה המקומית, לצערנו היה אובדן חיים, וגם כאן הממשלה הקצתה תמריצים, חבילת סיוע ותמריצים באמצעות קרנות סיוע יהודיות להתמודד עם המשבר. צריך לזכור שאוסטרליה היא יבשת, היא היבשת החמישית, היא אי מבודד, אין לה גבולות יבשתיים עם אף מדינה שכנה, היא מוגנת לכן על ידי האוקיינוס שסובב אותה, ובאופן כללי זה אומר שהתרבות המקומית וגם הפוליטיקה המקומית לא רגילה ומעולם לא יצאה להתמודד עם עיתות חירום ומשבר, משברים לאומיים קיצוניים, לא סופות מזג אוויר, מעולם לא היו מלחמות משטחה, וגם לא התפרצות של מגפות, כך שהאוכלוסייה וגם הממשלה המקומית, גם מקבלי החלטות, לא מכירים או לפחות לא מתורגלים במצבי קיצון שמתמודדים איתם בשבועות האחרונים. נכון להיום יש כמעט 3,000 חולים מאומתים בנגיף הקורונה. נכון להיום 13 אזרחים נפטרו ממנו. ישנם עשרות אלפי אזרחים שנמצאים בבידוד ביתי. הכלכלה סופגת מכה קשה מאוד, והמצב, אני חייב להגיד, הולך ומתדרדר, מחמיר במהירות די גדולה. מזה שבועיים שכל הגבולות הבינלאומיים שלה סגורים, אין טיסות נכנסות ויוצאות, רק אזרחים שחוזרים חזרה מחול. אחת הטיסות היחידות שיוצאות מאוסטרליה היא טיסת אלעל, טיסת חילוץ, לא טיסה רגילה שמתוכננת. שתצא בשבוע הבא כנראה זאת תהיה הטיסה השנייה, כשהשבוע יום רביעי אמרי מכאן מטוס אל על הראשון. כל מי שהגיע אליה מכל יעד בשבועות האחרונים כמובן מחויב בבידוד. יש הגבלה של התנועה לא רק מחוץ על אוסטרליה אלא גם בתוך המדינה בין הערים הגדולות שלה, ובאופן עקרוני המדינה, הממשלות המקומיות מנחות את כל מי שאין לו סיבה דחופה והכרחית לא רק ללכת לעבודה, אלא לצאת מהבית, להישאר בבית. החל מהשבוע המשטרה המקומית גם אוכפת את המגבלות האלה ואת ההחמרות של המדיניות באמצעות כנסות ומעצרים של מי שמפר בידוד או מתקהל בצורה, במספרים שגדולים מ-100 אנשים. במקביל גם חברות, תאגידים, עסקים רבים מזה כמה שבועות, אבל בימים האחרונים לא רק מאפשרים, אלא מחייבים את העובדים שלהם לעבוד מהבית. בסוף השבוע האחרון היה כאן מקרה די מכונן שגם הוא התפרסם ברחבי העולם. בתמצית, סוף שבוע קודם, לפני כמעט פחות מ7 ימים,
היה סוף שבוע עם מזג אוויר נפלא, ועל אף ההנחיות והדרישות והעדכונים החריגים היומיומיים של כל בעלי התפקידים הבכירים, ראש הממשלה, אנשי רפואה בכירים שהסבירו והנחו מה נדרש לעשות, בסוף השבוע, על אף כל ההנחיות האלה, עשרות מאות אלפי אוסטרלים יצאו ליהנות ממזג האוויר, יצאו לפארקים, יצאו למוזיאונים, מסעדות וגם לחופי הים. אני נמצא בסידני, חוף הים הידוע, תיירותי מאוד. בונדי היה עמוס בעשרות, אולי מעבר לכך, מתרחצים ומבלים. עוד באותו יום, כשהיו דיווחים בתקשורת ובטלוויזיה, הממשלה יצאה בקריאות היסטריות, דרמטיות, לצאת מהים, סוגרים את החוף, מוציאים את המים מהים, והתחיל תהליך שהחמיר והידרדר, שבו עד לסוף אותו שבוע הוצאו צווים פדרליים חריגים שמורים על כך שמתחילת השבוע האחרון כל המקומות שאינם נחוצים להיות פתוחים ייסגרו באופן מיידי. זה כולל את כל המסעדות, בתי קפה, תיאטראות, בתי קולנוע, מרכזי תפילה, באופן גורף וחריג. עשרות אלפי מקומות עבודה, עשרות אלפי מקומות שמבנים בהם נסגרו באופן מיידי. היחידים שנשארו פתוחים הם רשתות מזון ושיווק, כמובן סופרמרקטים ובתי מרקחת. התוצאה המיידית של הדברים האלה שהחל מתחילת השבוע, עשרות אלפי אנשים איבדו את מקום העבודה שלהם, ובמקביל עשרות אלפי אנשים פנו לשירות התעסוקה המקומי בבקשה לעזרה. במקביל, מזה כשבועיים, והמצב הזה החמיר בשבוע האחרון, המדינה השיקה חבילות תמריצים, סיוע לכלכלה המקומית, שנועדו בפועל להשאיר מקומות עבודה פתוחים ועובדים במקומות העבודה למשך תקופה ארוכה ככל הניתן. החבילה הראשונה הייתה מעין טיפה בים, סכום של 17.6 מיליארד דולר, זה סכום ששווה לכ-10 מיליארד דולר ארצות הברית, דולר אמריקאי, ניתן לחברות תעופה, לעסקים קטנים ובינוניים, למובטלים, ואפילו סכום חד פעמי שניתן לכל אחד מהאזרחים באוסטרליה. אבל זה הסכום שהוא היה קטן יחסית, והוא לא שיקף את החמרת המשבר כמו שהיא באה לידי ביטוי השבוע. השבוע כבר הושקה חבילה הרבה הרבה יותר גדולה, שאני אפרט עליה בהרחבה בוובינר כשנקיים ביום שלישי השבוע. היא בהיקף של 80, מעל 80 מיליארד דולר אוסטרלי, כ-50 מיליארד דולר ארצות הברית. אני חייב לציין שההספחות הכלכלית ממשיכה לעבוד, גם שהיא פועלת במודל של די. חלקנו, אני והצוות שלי נמצאים במשרד וחלק אחר עובד מהבית. ככל שההחלטות של הממשלה המקומית יוחמרו, גם אנחנו כנראה נצטווה לעבוד מהבית. אנחנו ביטלנו ודחינו את כל האירועים, לצערי את כל הכנסים, המשלחות העסקיות שתכננו לתקופה הקרובה, ואנחנו מסיטים משאבים ומאמצים כדי לקיים מפגשים ופעילות עסקית באמצעות וובינרים ומפגשים שהם מבוססי טלקונפרנס אונליין. אנחנו כן התחלנו לייצר קשרים ולסייע לחברות שיש להם, חברות ישראליות שיש להם פתרונות לעולם ה-healthcare, בדגש על רפואה מרחוק, על remote care. כמו כן, אנחנו עובדים עם חברות סייבר ישראליות שיש להם פתרונות הגנה על רשתות בעקבות הצורך המיידי לקיים עבודה מרחוק והאתגרים שזה מייצר לחברות ותאגידים. אנחנו עובדים עם חברות שיש להם פתרונות שמוגדר כ-business continuity, כלומר, אנחנו הסטנו משאבים ועברנו לעבוד ולסייע לחברות ישראליות שיש להם פתרונות רלוונטיים, בעצם מיידיים להתמודדות עם המשבר והצרכים הרבים שהוא מייצר. אבל השורה התחתונה היא שאנחנו בכל מקרה ממשיכים להיות כאן בשבילכם, לסייע לכם ולמשרדי ממשלה אחרים שאנחנו מדברים איתם, שאנחנו עומדים מולם בקשר באמצעות מטה סחר חוץ בארץ, מכון הייצור, מערך הסייבר הלאומי וכן משרד הבריאות. כאמור, הקליפ הזה הוא קדימון קצר לוובינר שנקיים ביום שלישי הקרוב, 8:45 בבוקר, שבו אני אשמח להרחיב ולפרט על המצב כאן באוסטרליה, על ההתפתחויות וההתמודדות של הממשלה, על השוק המקומי, הכלכלה, יחד עם הסקטור הפרטי, כולם סופגים מכה די רצינית ומתמודדים עם אתגרים שנובעים ממשבר הקורונה באוסטרליה. עם המילים האלה אני רוצה לסיים, לאחל לכולם סוף שבוע רגוע, בריאות שלמה, תודה וגוד דיי לכולם.